אז... לא יהיו זיופים. אז אני אבקש ממך למחוק הכל. כדאי אולי לומר, דוד, כדאי אולי לומר שאתה והוא נקראים באותו שם, אבל הוא לא קרוב משפחה. זה לא מדויק. המשפחות שלנו מתחברות, הענפים מתחברים באמצע המאה ה-18. אבל זה עדיין קרבת משפחה, אצל האיטלקים זה הכל קרוב. דניאל היקר, הבמה שלך. תודה רבה. מה גם ש... שגם במשפחה שלנו זה עדן משהו. ערב טוב לכולם. ותודה רבה דוד, כל המארגנים שנתתם את ההזדמנות הזאת לרענן קצת מנגינות שאולי בבתי הכנסת, במניינים, ברחוב הלל ובשופן לא כל כך שומעים, אף פעם לא זכיתי להיות בחגים האלה ברמת גן. תיאורטית הם אומרים לשיר את מה שאני אדגים לכם, אבל אני לא יודע בדיוק מה הולך שם. ככה, אני, כפי שהייתה פעם המסורת בליבורנו, אז כבר אחרי הבר מצווה היה נוהג להרגיל את בני הטיפש הזה לעלות לתיבה, והמנהג היה שהחזן אומר את התפילה, וברגע שמתחילים את הסליחות שאצל הספרדים הם לא באמצע התפילה אלא אחרי סוף התפילה, הוא מעביר את השרביט לנער התורן. אז ככה התחלתי עם הרבה פיק ברכיים, ובסופו של דבר האתגר היה להשמיע גם בעזרת אנשים שבכל בתי הכנסת המרכזיים באיטליה היא גבוהה מדי והיא מקופחת על ידי אקוסטיקה שלא ראויה לשמה, ולכן מעבר לכל היה גם צריך להסיע את הכל מעלה מעלה לעזרת אנשים כדי שהם יוכלו לעקוב במקום לפטפט. זה מה שקורה כשמשעמם, כי לא שומעים כלום. ברוך השם, הבעיות האלה לא קיימות בבתי הכנסת האיטלקים בארץ. ועכשיו, כל זה היה ככה זיכרונות ואמוציות מן העבר. עכשיו, גדלתי והיו מנגינות שבאמת היה, מנגינות של החזן, שהיה קשה מאוד ללמוד, מנגינות מאוד מורכבות, ועם האטות ומה שנראה על פניו פיסולים מאוד מאוד קשים ומסובכים. וכפי שאתם יכולים להבין, תמיד היו כמה אנשים מבוגרים ששמרו היטב על המסורת, ברגע שפספסת איזה תו אחד אז ישר התחילו להרים גבות, ברגע שפספסת את התו השלישי, כבר ידעת שזהו. פספסת את כל המטרה שכל השנה מחכים למנגינות האלה. סליחה? לא, לא, תמשיך. תרגישו חופשי ככה להפריע ולהפסיק, אם משהו לא ברור, או אם יש עוד איזו שאלה. זו לא הרצאה מדעית בדיוק. אז רק לפני... אולי 10 שנים, התחלתי להבין שהניגונים האלה הם לא מבוססים רק על הרצון האומנותי של המלחין, שבדרך כלל חיבר ניגונים עתיקים שהגיעו כנראה מחצי האי האיברי, יחד עם הגולים שהשתקעו בליבורנו לפני כ-400 שנה. הוא חיבר אותם למנגינות יחסית חדשות שנשמעות כמו באמת מלפני 200 שנה ואפילו קצת פחות,
הדוגמה הכי מפורסמת היה החזן המהולל אנריקו ואנסו ונטורה, שחי לפני מאה ובסוף ה-1800, אני לא זוכר בדיוק, והוא גם השאיר את את התווים, את הרישום של כל המנגינות האלה, ושם אפשר, מי שמבין במוזיקה ישר יכול לזהות את התקופה בהם הולכנו המנגינות האלה. עכשיו, כפי שאמרתי קודם, יש ניגונים שהם פתאום, כמו שאומרים באנגלית, out of the blue, כאילו, בלי שום התראה, פתאום נהיים מאוד מאוד מעובדים ומסולסלים ועשירים מאוד, בדרך כלל זה נופל על מילה אחת. עכשיו, במשך שנים, לא היה לי את מי לשאול, כי כשאני גדלתי בליבורנו, לא היה רב שגדל בליבורנו. תמיד היו רבנים מערים אחרות שנלחמו כדי ללמוד את המנגינות האלה ולא כל כך הצליחו. ועם השנים, נתתי לעצמי כמה הסברים ככה ברמת הפשט. למשל, מדוע לפני העמידה של, לפני חזרת העמידה של שחרית, אז החזן, כשמגיעים לתהילות, לאל יליון ברוך הוא מבורך, תהילות, במקום רציטטיב כזה רגיל, פתאום המילה הזאת מושכת תשומת לב. חשבתי לתומי שכדי שאלה שלא יודעים מתי צריך לקום, על פי המילים, על פי הטקסט, שיזהו לפי המנגינה שפתאום עכשיו זה הזמן לקום לקראת העמידה. ועד הסברים כאלה, עד שהגיע לפני כ-15 שנים, הרב יהודה קלון או כחלון, זיכרונו לברכה, והוא היה תלמיד של הרב כדורי כאן בירושלים, ממוצא צפון אפריקאי, ממוצא לובי, שלכן ידע איטלקית, הגיע לליבורנו, ואני זוכר שאז הייתה תקופה שאני עדיין התפללתי בכל החגים שם, וכשסיימתי את התפילה של ערבית של יום כיפור, אז הוא ניגש אליי ואומר, פה מתפללים התפילה הנכונה, אני אז לא הבנתי למה הוא מתכוון. רק בשנים האחרונות שהעמקתי קצת בלימודיי, אז הבנתי, אני לא אוכל מפאת חוסר הזמן להסביר את כל הסיבות לעומקן, אבל להסביר מה גיליתי, אני חושב שכן. אני אדגים לכם כמה מהמנגינות, ואני אתן הסבר שלדעתי מאוד סביר, מכיוון שהרבה מזה מבוסס על קבלה, אני יודע שהרבה יעקמו את האף, אבל זו הסיבה, זה לא רק עניין אומנותי, זה בכלל לא עניין אומנותי, ולזה אני רוצה להוסיף עוד הסבר, כתוב בכל ההלכות של שליח ציבור, חזן, תקראו לזה שאתם רוצים, שהוא צריך להיות בעל כל נאה. עכשיו, מה זה כל נאה? ערב. ערב, סליחה, מטלה, ערב, ערב. מה זה כל ערב? כן? לא כתוב, לא מוגדר באף מקום. אז מצאתי הסבר של השפילי פנחס, שיודע לרגש את הנשמות, שיודע לערב את החלק הרגשי של כל אחד מאיתנו, ולא רק את האוזניים, או לפעמים אפילו לא את האוזניים. אז לערב, ערב, אני מאוד אהבתי את ההסבר הזה, רציתי לשתף איתם. ועכשיו ניכנס קצת יותר לפירוט. קודם כל, אחד הדברים הכי מרגשים שמאפיינים כל חודש אלול, ובדם על פניו. עכשיו, בליבורנו, הקהל שר, כמו
פעם היה בבית הכנסת האיטלקי ברחוב הלל, שר את קהל מלך יושב על כיסא רחמים כולם ביחד, ומסיימים והתייצב עם משה וקרב שמיים ושם נעמד. החזן בליבורנו חוזר להתייצב עם משה, לא ברור למה, אין שום צורך, כבר אמרו את זה כולם ביחד, למה לחזור על זה? ואומר את ויעבור. עכשיו, מקווה שלא ישעמם אתכם, אני אדגים לכם איך שרים ואז מה ההסבר שמצאתי. ויתייצב עם משם, ויקרא בשם אמוני, ושם נאמר, וינבור אמוני על פניו ויקרא. בשביל מה כל זה? שישמעו כמה החזן יודע לסלסל טוב? לא. כדי שאף פעם לא נוכל לסיים את התפילה בזמן, בדיוק בצאת הכוכבים ותמיד נרוץ בסוף בנעילה, לא. בסוף המחזורים ההיסטוריים של קוסטה, יש לי פה הדפסה מ-1843, אני מקווה שתוכלו לראות, תפילה לוויה עבור. שחוברה על ידי, פה הוא רשום בתור רבי חיים בן עטר, שידוע יותר כאור החיים הקדוש, שביקר הרבה בליבורנו, כי הוא בא להדפיס את הספרים שלו, כמו רבים גדולים אחרים. הוא חיבר ויעבור, יהי רצון, שכל הקהל אמור לקרוא בשקט, בלחש, בזמן שהחזן אומר ויעבור. ואז כנראה שהלחינו, או שהרחיבו את המנגינה המקורית, שאצל שאר הפורטוגזים למשל הרבה יותר פשוטה, כדי שיהיה זמן לכולם לקרוא את היהי רצון הזה. ואני אומר לכם, זה די ארוך ודי קשה, יש פה גם את התרגום לאיטלקית של אותה תקופה, שהוא שפה, אני יכול אחרי זה אולי למצוא דרך לשלוח לכם אותו. אז זהו, אז מסתבר שזה לא רק רצון לעשות הופעה מוזיקלית מכובדת, יש פה סיבה ששייכת ממש לצורך מיוחד בתפילה. את אותו המנהג מצאתי רק בגיברלטר. בטח יש עוד קהילות שנוהגות, אבל אני לא מצאתי אותן. מילה נוספת, שמשכה את תשומת ליבי, בחזרה של העמידה, אז בסוף הברכה הראשונה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ארבע מילים, כן? מלך עוזר ומושיע ומגן. אפשר להמשיך? שיש בעיה. לא. ולפני זה, הרי את הזוכרנו לחיים וזה כולם שרים ביחד. לפני זה, מעניין שהחזן מעיט, אני גם חשבתי שזה כדי שאלה שלא יודעים בדיוק מה המילים, מה אומרים, יוכלו להיכנס ולענות. המילה באהבה מאוד ארוכה. למען שמו באהבה. אה
עד שראיתי את, את הסידורים של המקובלים, אז ראיתי שיש כמה עמודים של כוונות שאמורים להגיד במילה באהבה, והייתי, התפללתי גם לפעמים בכמה מניינים שלהם, וראיתי שהם פשוט מאלתרים איזשהו ניגון על המילה הזאת, כדי שהיא תימשך מספיק זמן, כדי שכולם יוכלו לעשות את כל הייחודים ואת כל הכוונות הנחוצות. אז עוד סלסולים מאוד יפים, אבל שיש להם משמעות, והשיא הוא בקדושה של מוסף, גם של ראש השנה וגם של יום כיפור. כתר. ישנה מילה אחת, כן, הכתר דווקא הוא לא מיוחד למה הכוונה. יש מנגינה שהחזן המעולל רנצו ונטורה הכיר לכולם בבית הכנסת האיטלקי, נדמה לי ש... אגב, אין כאלוקנו, אין כאלוהינו. נדמה לי שהוא שר, הוא תמיד מתחיל את זה עם המנגינה הזאת. המנגינה הזאת היא הלייט מוטיב, אפשר להגיד, של הימים הנוראים, והרבה דברים שרים איתה. החזן אומר מילה אחת, והשאר הקהל עונים ושרים. לא לזה התכוונתי, התכוונתי למילה איה. היה מקום כבודו, אצלנו הספרדים אומרים גם להעריצו, מה שלא אומרים ברחוב הלל. וככה החזן שר. כבודו מלא עולם. ומשרתיו שואלים מקום כבודו להריצו. כפי ששמע, הבטחתי לכם שיהיו כמה זיופים, אני לא מרגיש הכי טוב שבעולם, אז פה היה הראשון, אז קיצרתי קצת. המילה הזאת גם של היה, מסתבר שאצל המקובלים, יש הרבה הרבה מאוד כוונות שצריך להגיד, אני לא אכנס לכל ההסבר, כי לא יהיה לנו זמן לזה, אבל זו עוד דוגמה. וזהו, ואני בטוח שיש עוד הרבה מאוד דוגמאות שאני לא מכיר, שאני לא מכיר את הסיבה, ואני מקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הזמן ואת ההזדמנות לגלות אותם. מה שמאוד מאפיין את התפילות בימים נוראים בתוסקנה, אני חושב שגם בפירנצה זה היה ככה, זה ההשתתפות של הקהל. ההשתתפות היא קוראלית, היא מקהלתית, היא לא ההשתתפות כמו שאצל קהילות איטליה אחרות, שכל אחד משתתף לבד ושר או קורא איזה קטע. הכל מאוד מאוד ביחד, עד כדי כך שפה למשל זה הולך נגד מה שהמקובלים אוהבים, הסוף של כל ברכה בחזרה של העמידה, ויש שם הרבה, כולם שרים אותו ביחד. הקהל ממש עוזר לחזן במקרה הזה. יכול להיות שמכיוון שיש עומס רב על החזן, אז זה גם מנהג שנותן לקהל להישאר בתמונה, אבל זה גם נותן לו הזדמנות לנשום. ואני חש את זה כל פעם שאני מתפלל בהזדמנויות האלה במניין שהוא איטליאני, שאני אגיד בדרך כלל הצעה, נשמעים לי קצת אנוכיים מדי, כל אחד בפינה שלו ולא כל כך מעניין אותם שיש שם מישהו שמנסה לערב את כולם. עכשיו, בגלל זה, כל המנגינות, למשל מה שהזכרתי קודם,
המנגינה שלהם כאלוהינו ששרים לפעמים ברחוב הלל, הן בנויות כמו שאלה או תשובה. אז גם אותה מנגינה משמשת גם לכתר של מוסף, גם להשכיבנו, גם לראובנים, גם לשמרו בני ישראל את השבת שנופל בשבת, וגם לברכת הכהנים בהיעדר כהן. למשל בשחרית, בחוץ לארץ, אתם יודעים שלא נהוג שהכהנים נושאים את פניהם. אז והמנגינה היא כזאת. כתר. זה החזן, תשובה של הקהל. יתנו לך אמוני אלודנו מלאכים המוני מעלה. וככה זה מתחיל בכל התפילות שאמרתי לכם, בכל הקטעים שהזכרתי קודם, גם ראובנים. עכשיו יש עוד מנגינה מאוד מפורסמת שהולחנה לערבית של ראש השנה ויום ערבית של ראש השנה, והיא המזמור האחרון של התהילים, הללו אל בקודשו, הללו ברכיהו זו. אני חושב שכולכם מכירים את המנגינה ולא צריך להזכיר אותה. נהוג ששרים אותה בחתונות וכל מיני שמחות, שזה מצוין, אבל המקור באמת הוא כדי לשיר בסוף תפילת ערבית את המזמור הזה כולם יחד. אז מדוע... תשמיע את זה. אני אשמח אם מי שמכיר אותה יצטרף. וזה ממש מרצ'ה טריומפלה, כן? כשמעללים את הקדוש ברוך הוא. אפשר אולי להסביר מדוע שרים את זה בליל ראש השנה. הרי אמנם ביום הראשון דינא רפיא, אמנם ביום השני דינא קשיא, אבל יש תמיד דינים. עכשיו, על פי הזוהר, ברגע שעם ישראל כאחד מתחיל להלל את הקדוש ברוך הוא, כל המקטרגים משתתקים, הקדוש ברוך הוא משתיק את המקטרגים. אני רואה את השופט, אליהו בן זמרה. אז השופט באותו רגע משתיק את הקטגור, ואומר לו, בניי מהללים את שמי, תן לי לשמוע. אני מאוד אהבתי את המדרש הזה מהזוהר, ואז זו סיבה טובה מאוד לשיר את זה כולם ביחד, ולא לשיר את זה לחזן דולנדה ככה לבד שיסתדר. הללויה, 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 Oh,
הללויה, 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 הללויה. עכשיו, מדוע חוזרים על הללויה חמש פעמים? אז פה אני מתנצל, אבל מצאתי תשובה רק על פי המקובלים. חמישה דינים ישנם באותו הלילה, וגם למחרת באותו היום, שהם מודגמים על ידי הלפבית העברי, מן צפח, מם נון צדי, פה וחף סופית. אז בגלל זה בסוף חוזרים, הרי במשך במזמור ישנם תשעה הללוהו, שהם כנראה על פי הספירות, זה לפחות לפי איזשהו ספר של תהילים מוסברים על פי הכוונות, על פי הספירות שלהם מעל המלכות. ובסוף הדינים האלה באים דרך המלכות, ולכן על ידי עוד חמישה הללויה אנחנו ממתקים את הדינים האלה. כלומר, כבוד השופט תמצא את כל הנסיבות המקלות עבור הבנים שלו, אם לתרגם לשפה של היומיום שלנו. ומיד אחרי זה, אחרי קדיש יתום, או קדיש ישלמה, גם את עלינו לשבח, שרים כולם ביחד, מדוע בדיוק מאותה הסיבה? הרי בשער השנה, עלינו לשבח, אומרים בלחש, חוץ משלושה משפטים, מדוע בלחש, לפחות בליבורנו, כתוב בתפילת החודש, שיש מחלוקת בין החכמים, האם להגיד את עלינו לשבח בקול רם או בלחש, והאם להגיד אותו בכלל, למה? כי עלינו לשבח מזכיר מה שנקרא מעשה ביש, כן? גויי הארצות, משפחות האדמה, משתחווים לאל לבריך ומתפללים אל אל לא יושיע. מה פתאום רק אנחנו מתפללים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? איך הקדוש ברוך הוא כל כך גדול ושאר העמים לא מבינים את זה? אז זה דבר של... יש ויכוח האם להגיד אותו בכלל, ואם כן, האם בלחש או בקול. אז יש מסורות שונות, זו המסורת לפחות בתוסקנה, אני חושב גם בפירנצה. ולאלה ש... סליחה? מה? תמשיך, תמשיך. ועכשיו מגיעים דווקא למשהו שהוא הולך... נגד הקבלה לחלוטין. בסוף התפילה שרים יגדל אלוהים חי וישתבח, מה שהמקובלים לא עושים בלילה. מדוע? כי הם אומרים, מה עבדנו כל כך קשה כדי למתק את הדינים, ופתאום מזכירים אלוקים שהוא מידת הדין, לא עושים דבר כזה אצלנו. אז דווקא בליבורנו כנראה שמרן החידה או המקובלים הגדולים האחרים שהיו שם לא יכלו, ויש חיבור מאוד יפה של הניגון. אולי כדי באמת לחבר אותו לכל מה שהיה ביחד, זה להשתיק ככה את מידת הדין. ואחרי שכל הקהל, סליחה, שר את כל עלינו לשבח ביחד, החזן מתחיל מ... הוא אלוהינו ואין עוד אחר, סליחה, ויש סלסלה, אין עוד, ויש מנהג בסוף, בסוף נעילה של יום כיפור, שאחרי כל התקיעות תוקעים תרועה גדולה, מה שנקרא. על המילה הזאת, בזמן שהחזן אומר אין עוד, ויכול להיות שבגלל זה צריך להשאיר אותו ככה, שיהיה זמן לתוקע לתרוע.
אני אקצר קצת ככתוב בתורה, וידעת היום ואשב אותה אל לבביך, כי אמוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין הפסקה. אלוקים חי וישתבח, ופה הניגון די מונוטוני, אין טעם להמשיך. אבל אני חושב שזו הסיבה מדוע לא מפסיקים בין עלינו לשבח, לא אומרים על כן נקווה לך, שכמו שמסביר רבנו אבו דרם, חיבור יחסית חדש, הנוסח הקדמון הוא רק עלינו לשבח. דרך בלי אגב, על כן נקווה לך. בלי על כן נקווה לך, שכנראה שקראתי הסבר יפה ברמה מפאנו, שמסביר שכתוב בתורה, על פי שניים עדים, כן? שניים עדים יקום דבר. יקום דבר, או על פי שניים או שלושה עדים יומת המת, אבל כתוב תמיד על פי שניים עדים. מה זה שניים עדים? כן? עלינו לשבח אין עוד, עין דלת. על כן נקווה לך, אחד בסוף, שני החיבורים האלה, האות הראשונה והאחרונה שלהם זה עין דלת. אותו הדבר, שמע ישראל, כן, העין והדלת כתובות בגדול, וברוך שם גם נגמר בוועד, עין דלת. אז כל אלה רמזים לשני העדים שאנחנו צריכים, פעמיים עין דלת שאנחנו צריכים בתפילה, לא מספיק פעם אחת, כנראה שבגלל זה מאוחר יותר הוסיפו לעלינו לשבח גם את על כן נקווה לך. עכשיו, אני בחרתי לסיים עם שני ניגונים מאוד יפים. הראשון זה ימלוך, כן? ימלוך השם לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, ששרים אותו לפני מזמור לדוד, לפני שמחזירים ספר תורה להיכל. ויש ימלוך מיוחד לחגים שהוא לא ימלוך של שבת, והחזן שר אותו בהתחלה ובסוף, ובאמצע הקהל חוזר. ימלוך אמנאי לא חוזרים. ואחרי זה יש מזמור לדוד, שאני לא יודע כמה מכם מכירים אותו, הוא מאוד מרגש אותי, אני בדרך כלל, אני לא יודע למה, אולי כי אני מתגעגע אליו הרבה שנים, ובדרך כלל אני לא מצליח להגיע לסוף בלי להתרגש, אני אנסה. מזמור לדוד אבולה
כבוד לעוז, עבור למוני, כבוד שמו, השתחוו למוני, בהדרת קודש, כל המוני על המים אל הכבוד ירעים המוני על מים רבים כל המוני בכוח כל המוני בהדר כל המוני שובר ארזים וישבר המוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים כל המוני חוצב לבוטש כל המוני יחיל מדבר יחיל המוני מדבר קדש כל המוני יחולל הילות ויחסוף יערות ובהלו כולו אומר כבוד המוני למבול ישב וישב המוני מלך לעולם המוני לעמו ייתן המוני יברך את עמו ושלום. זה מאוד. זהו. עבור 45 דקות. כן, אבל תעשה לנו כמה דברים מוכרים לציבור. אוקיי. אני לא יודע כמה מכירים, כולם מכירים אחות קטנה, אני בטוח. אחות קטנה זה חשוב. זה חשוב. אז אולי אני אשאיר רק את הבית האחרון. הראשון והאחרון, אני רציתי להימנע מהקיללותיה, אבל הרי בסך הכל זה, המנגינה היא אותו הדבר בדיוק. כן. אז ברשותכם, איחול כדי לסיים את השיחה שלנו, עם כל הכבוד, אני חושב שהמילים יותר מתאימות פה. חזקו וגיל
ראשון כמה. צור אוכילו בריתו שמה חשבתי שזה יחול יותר מתאים מהקללותיה שהיה קודם, כדי לסיים את השיחה שלנו. אז תודה רבה לכם, תודה על הסבלנות, אני מתנצל שהכל לא באמת עבור. ולסיום, רציתי להזכיר את קיום, את קיומו של ספר אחר, אני לא בטוח שכולם מכירים אותו, ישנו צדיק אחד בשם שמעון ואנונו, ליקט על פי סדר פרשיות השנה קטעים, הוא קרא לספר אורייתא דמרנן דאיטליה. אני לא יודע, בטח הרבה מכם מכירים את קיום הספר הזה, אני אראה את העמוד הפנימי שאולי יותר קרי, וישנה פה רשימה של חכמים שעל פי הרבה כתבי יד שלהם הוא ליקט פשוט דרושים על כל פרשיות השנה וסידר אותם על פי פרשיות השנה. אני שווה לקנות את הספר הזה, איך אומרים, גילוי נאות, אין לי שום קשר להוצאה, למוציא לאור ולכל חלק כלכלי כלשהו לגבי הספר הזה. אני לא מוצא, סליחה, את ה את ה הנה, זה רשימה מאוד ארוכה של חכמים גדולים, לא כולם מוכרים, ואני חושב שמגיע כל הכבוד לרב שמעון ואנונו על זה שהגיש את הרשימה הנפלאה הזאת, וגם אני מלקט מפה דברי תורה ליד השולחן בשבת, זה ספר שמאוד מומלץ לכולם. ועוד יותר חשוב, אם מי שקובע את סדרי דברי התורה בבית הכנסת האיטלקי, אני חושב שהיה מן הראוי שכל מי שעולה לדבר בסוף התפילה בשבת בבוקר, יזכיר לפחות אחד מהחכמים האלה, יש שם דברים נפלאים, ואנחנו לא מזכירים אותם בין הנפטרים, אז אני חושב שזה יהיה מאוד חשוב כדי להנציח את העושר הענק הזה שיש לנו, והוא לצערי מוזנח מדי. תודה רבה לכולם. תודה רבה לך, דניאל. אנחנו מאוד נהננו מההגשה שלך.
אני חושב ש מה שאמרת בסוף זה מאוד חשוב, בגלל שחכמי איטליה, אחרי שישנה הצפה של חכמי אשכנז מצד אחד וחכמי צפון אפריקה מצד שני, לא חכמי איטליה נעלמו באיזשהו מקום. ולכן חשוב שהזכרת את זה, חשוב לקחת את הדברים שנאמרו אצל חכמי איטליה. צריך לומר שיש סיבה למה נעלמו חכמי איטליה. כי בדורות האחרונים הייתה ירידה גדולה מאוד של חכמי איטליה. אנחנו, הראשון שאתה הזכרת, רבי חיים בן עטר, הוא עובר באיטליה בשנת תקוף, אפילו לפני זה. וזאת אומרת, והוא נחשב לאחד מגדולי, הוא ואחר כך החידה, אבל חכמי איטליה עצמם הולכים ונעלמים. רק במאה האחרונה, בדיוק לפני 100 שנה, הלך לעולמו בשנת 1922 הרב מרגוליס, והוא היה זה שמאשכנז הביא בחזרה את ידע התלמוד ואת ידע האחרונים, שלא היה ידוע. יהודי איטליה הכירו את המקרא, את התנ"ך, את המשנה, אבל את התלמוד הם לא הכירו. וזה מראה שחשוב מאוד להתייחס לאותם חכמים ראשונים. אותו רבי חיים בן עטר, אתה קראת לו אור החיים הקדוש, הוא קובע שבשנת התק, זאת אומרת 1740, תגיע הגאולה. עכשיו, עמנואל חי ריקי, שהיה עוזרו, והוא ידע איטלקית, חיים בן עטר לא ידע איטלקית, אז עמנואל חי ריקי אומר, לא, יש סיכוי יותר גדול שהגאולה תגיע בשנת התקמ"ם. כן, נכון. זה... בשנת חסידים. כן, זה... ואותו עמנואל חי ריקי מרחיק את הגאולה ל-1780. רק אנקדוטה קטנה, שאולי כבר דיברתי עליה, אחד מאבות אבותיי מביא את בנו הקטן, יהודה קסוטו, אפרים קסוטו, מביא אותו לארץ ישראל, כשהוא באיזה שנה? 1733. והוא אומר, אני מביא אותו כדי שילמד תורה בארץ ישראל לקראת הגאולה. זאת אומרת, הוא מצפה שהמשיח אוטוטו מגיע, ולא ייתכן שלא יהיה כסות או אחד שיקביל את פניו כשהוא יגיע. כנראה שהמשיח עוד מחכה, ואני חושב שגם אני לא אהיה כדי להקביל את פניו, אבל אולי צאצאי. טוב, דניאל, יפה מאוד, שמענו מנגינות מתוסקנה, ואם יש לאנשים להגיד, בבקשה, הבמה פתוחה. שומעים אותי? כן, שומעים. דניאל, המון תודה, יש לך קול נהדר גם היום שאתה אומר שהוא לא במיטבו, אבל זה לא נכון. והמנגינה שאמרת שאתה כל כך מתרגש ממנה, אני בכלל לא מתפלא, זאת מנגינה נהדרת וגם קשה מאוד, והיא פשוט באמת מרגשת, אין מה להתפלא על כך. יאיר, יפה, עוד הערות. אליהו, אתה שותק, אבל קודם שרת. אני המקור של המנגינות הלא, לא שמענו בדיוק, זה באופן כללי, מאיבריה וככה, אבל האם לא היו השפעות מאיטליה, ממש ספציפית, מאנשי אנשים שחיברו אופרות גדולות, ולא רק באיטליה, וגם מחוץ לאיטליה, וזה השפיע גם על ה... יש יצירות ממש, הם אופרות, אומרים לי, כשאני שר איזה אשכנזים ששומעים, אז אומרים,
זה אופרה, זה תפילה, זה אופרה. זאת אומרת, זה השפעה. זה אשכנזים שהם רק לא מכירים את המסורת שלהם, כי החזנות האשכנזית מבוססת על האופרה. יש אנקדוטה ידועה, הרי יוסל רוזנבלט המפורסם היה בן זמנו של אנריקו קרוזו בניו יורק, וקרוזו אז היה שר במטרופוליטן. ערב אחד רוזנבלט יורד מהבמה וקולט ככה את קרוזו יושב עם בורסלינו גדול בתוך בית הכנסת, ואז הוא אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא התכוון למר גוי כמוך בא לבית הכנסת. הוא אומר, כל פעם שאני בשבת בניו יורק, אני תמיד הולך לבתי הכנסת, כי מה שאני למדתי מהחזנים, לא למדתי מאף מורה שלי. אז, והחזנים היום, כמעט ואין קונצרט אחד של חזנות, אשכנזית, שלא שרים בו איזשהו ניגון אופראי פחות או יותר עתיק, שהוא בכלל לא ניגון אשכנזי. אז אומרים שזה... טוב, זה סיפור ארוך, אבל יש ניגון אחד, למשל, יש, קנטו, יש שיר מה... חלק מאופרה, מהברוק, מי שמכיר פייטה סיניורה דימה דולנטה סיניור פייטה שעתה ג'ונג'ל מי פרגר, וכולי וכולי. חזן דגול בשם סירוטה, פשוט שינה מילים, מלביש על זה, אני לא זוכר איזה פסוק, וחזנים, היום אני שמעתי בהיכל התרבות בתל אביב, חזן בשם שוחט, בריטון, ששר את זה, ואף אחד לא יודע שזה ניגון איטלקי, ועוד כמה כאלה. כשביקר דודו פישר, נדמה לי עם הרב לאו, כשהוא ביקר ברחוב הלל, אז התמזל מזלי, ישבתי בדיוק על ידו. יש עוד ניגון עתיק שהוא חלק מספר הלימודים של כל מי שלומד פיתוח קול, לא רק באיטליה. גם פברוטי הקליט את זה, וזה... אודיו. בטח אתם גם מכירים. קארו מיו בן קרדי מי אלמן סנצה דיטה לנגוי של קור. אני מקצר. Il tuo fedel sospirañor cessa crudele tanto rigor cessa crudel tanto rigor tanto rigor caro mio be וכולי וכולי. אני אף פעם לא זוכר מה המילים העבריות שהחזנים האשכנזים מלבישים על הניגונים האלה, כי אני מת, אני נאבק כדי לא להתפקע מצחוק כי אף אחד לא מכיר את המקום, אבל זה המקום. אז תגיד לכבודם האשכנזים שילמדו קצת יותר טוב מה מקור המנגינות, ואז תראו שהם העתיקו מאיתנו. זהו. אני רוצה להוסיף שבהקפות שלנו
ישנה אחת ההקפות שהיא ככה. אמן, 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 סבא אמר לי פעם שזה בעצם היה אמן, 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 סניור, ושזה היה בעצם שיר או אופרה. אנחנו מדברים על מנגינה מהמאה ה-18, זאת אומרת די קדומה, כן? ושבעצם השתמשו בשיר עם או בשיר לשם, לשם קודש. עכשיו, מי שעוסק בזה כאן בארץ זה אדווין סרוסי, שהוא בעצם פרופסור באוניברסיטה העברית, והוא כינס הרבה מאוד מנגינות יהודיות מהמאה ה-17-18, והוא כבר דיבר אצלנו, וייתכן שאני אזמין אותו לדבר עוד פעם. עכשיו, עוד מילה אני רוצה להגיד. היה אצלי לפני שבוע יהודי חדש, יהודי שהתגייר, שקוראים לו פרנצ'סקו לוטורו. פרנצ'סקו לוטורו אסף מאות אלפים של תאים, קטעי מוזיקה של אנשי מחנות הריכוז. ובין היתר גם של חמי לאו קון, שהיה בעצמו מחבר מוזיקה. והאיש הזה ניסה למכור, לא למכור, למסור את החומר ליד ושם. אבל יד ושם לא הבינו. ואז ממשלת איטליה הבינה, והיא קצתה לו סכום של 3 מיליארד כדי להקים מרכז למוזיקה קונצ'נטרציוניסטה, זאת אומרת מוזיקה של מחנות ריכוז של כל העדות וכל העמים. וזה, והוא באמת, חבל שאנחנו לא ידענו להעריך נכון את התרומה של האיש הזה. בכל אופן, יש גם מוזיקה של אנשי מחנות ריכוז שאפילו ברגעים הקשים ביותר ידעו לעשות מוזיקה, ידעו לנגן, ידעו לשיר. אז אפשר להוסיף משהו, דוד? כן, בבקשה. משהו קצר מאוד. עוד תחמושת לכבוד השופט, אליהו. כן. תשאל את החברים האשכנזים שלך אם הם יודעים שהם שרים מעוז צור, שדרך אגב אני מסרב לשיר, אם הם יודעים מאיפה המנגינה. מה מקור המנגינה? פרוטסטנטי, לא? משהו פרוטסטנטי. מדינה כנסייתית פרוטסטנטית. עדיין, עדיין. אבל תראה, ככה זה. גם הקדושות שאנחנו שומעים בבתי כנסת הספרדים, שהם כולם מהשירים המודרניים, השיר לך שיר עתיק נושן, ירושלים של זהב, מלבישים, שרים את זה. ככה. כן? כן. זאת אומרת, המוזיקה של בית הכנסת היא דבר חי. כן. וחשוב שהיא תהיה חיה, כיוון שהדורות הצעירים לא מכירים את ההיסטוריה הזאת שאתה נתת לנו, דניאל, אבל הם מכירים את השירים של יום יום, ולכן חשוב שהם ישמחו לשיר עם הקהל את השירים, את המנגינות המודרניות. כן, אבל יחד עם זה אתה יודע, יש שאלה הלכתית ש... דני, כן, אני איתך. אתה יודע שיש בעיה הלכתית, דנו בתשובות, שאלות בתשובות של הפוסקי, האם מותר להלביש מנגינות או של אהבה או מנגינות של הגויים על תפילות יהודיות. ברור. וזה יש. הרב עובדיה פסק. הרב עובדיה פסק דווקא שאפשרי הדבר. נכון. הוא אומר שמדובר בבירור הניצוצות השבויות בידי עקום. זהו. לכל דבר יש סיבה טובה. אני דווקא אהבתי את הגישה המקלה שלו לפעמים. אני חושב
הוא מאוד תרם לאחדות. זה הסבר של מקובל אגב. והוא לא היה. הוא היה בקיא מאוד בקבלה. בדיוק. בדרך כלל בשעה זו אני שומע שיעור מהנכד שלו, הרב עובדיה יוסף ג'וניור, מה שנקרא צעיר. היום פספסתי כדי להיות איתכם, ואני שמח שאני איתכם. והוא סיפר לנו את זה פשוט, שאביו, סליחה, סבו, בחייו הפרטיים, בהנהגותיו הפרטיות, הוא נהג הכל, הכניר על פי הקבלה. מה אתה אומר? הוא רק לא חשב שיש הצדקה לכפות את זה על כולם. הוא אומר, זה צריכה להיות בחירה פרטית. לכן הוא לעתים נדירות, כשאפשר היה לסדר את הכל ולאחד את כולם בלי להקשות יותר מדי, אז הוא פסק לפי זה, אבל אם לא, אז לא. הוא הלך... זה הבן של יעקב? כן. הבן של יעקב, כן. טוב, הוא הלך בדרכו של הבן איש חיין, זה עובדיה יוסף. בן היתר. כן, בן היתר. כן, נכון מאוד. בדיוק. טוב, גבירותיי ורבותיי, אם זה, בזה אנחנו מסכמים, אז הרשו לי לאחל לכולכם מועדים לשמחה וכתיבה וחתימה טובה לכולם. טנטי אני בוני. טנטי אני בוני. תזכו לשנים רבות. נעימות וטובות. דניאל, שנה טובה, דוד, שנה טובה ולכולם. שנה טובה לכולם. שנה טובה. דוד, שנה טובה. כל טוב. תודה רבה. תודה רבה לדניאל על הערב המעניין. תודה רבה. תודה לכולם. תודה רבה. חזק ברוך. חזק וברוך, היה ממש נפלא.